נבחן דוגמה של תנועה מעגלית במהירות לא קבועה. כאשר נרצה לתאר באופן כללי תנועה מעגלית, נשתמש בתטא. תטא מציינת את הזווית ביחס לציר ה-x. קצב שינוי הזווית, אומגה, המהירות הזוויתית, כבר לא יהיה מספר קבוע, והוא יהיה באופן כללי הנגזרת של תטא לפי הזמן. נוכל לקבל גם תאוצה זוויתית, כלומר קצב שינוי המהירות הזוויתית. נסמן אותה באמצעות האות אלפא. התאוצה הזוויתית היא הנגזרת של אומגה לפי הזמן. הביטוי עבור מיקום הגוף, גם כאן כמו עבור תנועה מעגלית במהירות קבועה, יהיה באמצעות הוקטור r, כאשר r נכתב בדיוק באותו אופן, רק שבמקום אומגה כפול t אנחנו כותבים תטא כללי. הגודל של הוקטור r יהיה כמובן הרדיוס, r גדול, מה שאומר שאנחנו מדברים על תנועה מעגלית שהרדיוס לא משתנה בזמן. המהירות נראית בדיוק אותו דבר, רק שאומגה כאן הוא לא מספר קבוע, ותטא כאן זה לא אומגה כפול t, אלא פונקציה כללית. הגודל של המהירות, גם בתנועה מעגלית שהיא תנועה מעגלית במהירות משתנה, שווה לאומגה כפול r, אבל אומגה הוא לא גודל קבוע, תלוי בזמן. והכיוון של המהירות הוא משיק למעגל בכל רגע ורגע. התאוצה היא בעלת שני רכיבים. רכיב ראשון הוא הרכיב שמקיים תנועה מעגלית. זה תאוצה בכיוון מרכז המעגל. הגודל של התאוצה הזו הוא אומגה בריבוע כפול r. שוב, רכיב תאוצה שמשתנה בזמן. ויש לנו תאוצה נוספת שהיא התאוצה המשיקית, היא התאוצה שגורמת לשינוי בגודל של המהירות. התאוצה הזו היא מופיעה רק כאשר המהירות היא לא מהירות קבועה, והגודל שלה הוא אלפא כפול r. הכיוון כאמור הוא בכיוון המשיק. שוב, כיוון מרכז המעגל, הכיוון המשיקי. חשוב מאוד להתעכב על הנקודה הזו שבתנועה מעגלית באופן כללי יש לנו רכיב בכיוון מרכז המעגל ובכיוון המשיקי, כי כל מה שאנחנו צריכים לדעת לגבי וקטור זה גודל וכיוון. אם אנחנו זוכרים שבתנועה מעגלית באופן כללי יש לנו רכיב בכיוון מרכז המעגל, אנחנו יודעים את הכיוון, הגודל הוא אומגה בריבוע כפול r, בין אם נדבר בתנועה מעגלית במהירות קבועה ובין אם נדבר בתנועה מעגלית במהירות משתנה, רק שאם המהירות היא משתנה אומגה תלוי בזמן. ויש לנו וקטור שהוא הוקטור של התאוצה בכיוון המשיקי, גם כאן גודל וכיוון, הכיוון הוא המשיקי והגודל הוא אלפא כפול r. במידה והתנועה היא תנועה מעגלית במהירות קבועה, אלפא שווה ל-0, במידה ותנועה מעגלית במהירות משתנה נקבל איזשהו ביטוי עבור אלפא. נסתכל על דוגמה פשוטה לתנועה מעגלית במהירות משתנה. כלומר, קצב שינוי הזווית שונה בכל רגע ורגע. יש לנו תנועה מעגלית שמתרחשת ברדיוס r, כללי כלשהו, ותטא שווה ל-t בריבוע. כלומר, אנחנו מקבלים מצב שבו הגוף נע בתנועה מעגלית במהירות הולכת ועולה. הזווית תטא היא t בריבוע, ב-t שווה ל-0. הגוף נמצא ממש על ציר ה-x, הוקטור r הוא בגודל הרדיוס בכיוון x כובע, ואז הגוף מתחיל להסתובב נגד כיוון השעון במהירות שהיא הולכת וגדלה. אומגה, קצב שינוי הזווית, המהירות הזוויתית, הנגזרת של תטא, הנגזרת של תטא, כלומר d תטא ל-dt שווה פשוט ל-2t, ואלפא, קצב שינוי המהירות הזוויתית, d אומגה ל-dt שווה פשוט ל-2. כלומר, קיבלנו תאוצה זוויתית שהיא קבועה. אם נרצה להסתכל עכשיו על המהירות, הגודל של המהירות, כי את הכיוון אנחנו יודעים, הכיוון הוא תמיד משיקי. הגודל של המהירות הוא אומגה כפול r, כלומר 2t כפול r. קיבלנו מהירות משיקית שהיא כמובן הולכת ועולה. היא תלויה בזמן, וככל שהזמן עובר נקבל מהירות שהיא גבוהה יותר ויותר בכיוון המשיקי. לגבי התאוצה נסתכל על שני הרכיבים. הרכיב בכיוון מרכז המעגל, גם כאן נתעניין בגודל, כי את הכיוון אנחנו יודעים, הוא אומגה בריבוע של t כפול r. אומגה הוא 2t, אומגה בריבוע הוא 4t בריבוע. אז קיבלנו 4t בריבוע כפול r. יש לנו כאן תאוצה בכיוון מרכז המעגל בגודל לא קבוע, הגודל משתנה בזמן.
נזכור, המטרה של התאוצה בכיוון מרכז המעגל היא להשאיר את הגוף על התנועה המעגלית. ככל שהמהירות של הגוף גדולה יותר, יותר קשה להשאיר אותו בתנועה מעגלית, כי הגוף רוצה לברוח בכיוון המשיקי. ולכן נצטרך תאוצה לכיוון המרכז שהיא יותר גדולה. קיבלנו כאן תלות ב-t בריבוע. כלומר, נצטרך יותר להתאמץ כדי לשנות את הכיוון של המהירות. לעומת זאת, התאוצה בכיוון המשיקי, AT, אם נסתכל על הגודל, הוא פשוט אלפא כפול R. אלפא שלנו הוא 2, קיבלנו 2R. כלומר, קיבלנו תאוצה בכיוון משיקי שהיא תאוצה בגודל קבוע, לא משתנה בזמן, וזה בגלל שבחרנו תטא שהוא שווה ל-t בריבוע, כך שקצב שינוי הזווית היה בסך הכל שווה ל-2. זו דוגמה פשוטה לתנועה מעגלית במהירות לא קבועה, כאשר יש לנו שני רכיבי תאוצה, רכיב תאוצה בכיוון המרכז ורכיב תאוצה בכיוון המשיקי.